המסכה נפלה מעל פניה של הממשלה הזאת מאוד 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 מהר, ממש מאוד מהר. נתניהו הוא אדם כוחני, חסר עכבות, מסית. הוא לא היה מדבר פתאום על הידברות עם האופוזיציה, אלמלא הוא היה פשוט במבוי סתום. גם הקהילה הבינלאומית, גם הקהילה הכלכלית, מקיר לקיר, כולם הוציאו לו כרטיס אדום בוהק נגד ההפיכה המשטרית. זאת תהיה פגיעה אדירה במאבק ובסיכוי ההולך וגדל לגנוז את החקיקה הזאת, אם דווקא האופוזיציה תהיה זאת שתגיע להבנות על פגיעה בדמוקרטיה הישראלית. לנתניהו אין לגיטימציה להפיכה משטרית. למעט 64 ליצנים, שגם ביניהם יש לא מעט מתנגדים בשתיקה, אין אף שותף אסטרטגי או כלכלי או בינלאומי או אזרחי למהלך הרדיקלי והכל כך מסוכן הזה. אני חוזרת וקוראת לחבריי באופוזיציה, לא לשאת ולתת עם נתניהו על הדמוקרטיה שלנו. לא בתמורה לעצירת החקיקה ולא בתמורה לשום דבר אחר. הדמוקרטיה שלנו אינה למכירה. אזרחיות ואזרחי ישראל לא מוכנים לחיות בדיקטטורה. טייסי הקרב לא מוכנים לטוס עבור דיקטטורה. לוחמי הסיירות, אנשי הסייבר, לא מוכנים להילחם עבור דיקטטורה. את המאבק הזה מובילות ומובילים אלפי אזרחים שדורשים מאיתנו לשמור על הדמוקרטיה הישראלית כפי שהיא. יש עוד איך לשפר אותה, אבל קודם כל אנחנו נשמור עליה כמו שהיא. אין לאיש מאיתנו מנדט להפר את האמון הזה שניתן בנו על ידי מאות האלפים האלה שמייצגים מיליונים, מיליונים שאולי לא יוצאים מהבית אבל כוססים ציפורניים ומחכים שאנחנו נוודא שההפיכה המשטרית הזאת לא קורית. הציבור איתנו, הכלכלניות והכלכלנים איתנו, העולם הדמוקרטי כולו איתנו. אסור לנו בשום אופן שהאופוזיציה תהיה זו שתכניס חלילה מקלות בגלגלי המאבק הערכי והחשוב בתולדות המדינה.